מלכת היופי של ישראל לשנת 2012 היא מספר 20. שני חזן. את שני חזן אתם מכירים בתור מלכת היופי של ישראל, ומי שלא, זכה להיכרות עכשיו גם מהאקס פקטור. אבל בשבילה כל זה, זו רק ההתחלה בדרך לפסגה. אתם כוכבת ריאליטי? זה לא דווקא להיות כוכב ריאליטי, כן, זו תוכנית שהיא תוכנית ריאליטי לכל דבר ועניין, זה ברור. מצאתי יש בזה משהו מאוד עמוק ומסורתי, ומשהו שהוא לאורך שנים וכל שנה קורה אותו דבר. כשרואים מישהי כל כך מוכשרת, אפשר רק לאכול את הלב. אבל מי שמבין יודע שתכלס, לא כל הנוצאת זהב. טקס מלכות היופי פותח הרבה דלתות. יופי גם סוגר דלתות? תשמע, זה נראה כאילו, זה נשמע כזה מתלונן ש... רואי נו, מה את מתלוננת? את נראית טוב, את בסדר וזה. אבל זה לא ממקום כזה, כי תחשוב שהקריירה שאני מנסה לבנות וחולמת עליה כל החיים זה משחק ומוזיקה. זה שני הנקודות הכי הכי קריטיות שבה... כשאתה מגיע עם לוק מסוים, שזה נראה כאילו, רגע, יכול להיות שאת גם נראית סבבה וגם מוכשרת? לא, לא. אין מצב שזה יושב על אותה משבצת. כאילו, משהו חייב להיות לא עובד. אז תמיד חובת ההוכחה עליי מרגישה לי פי 200. אז גם באקס פקטור זה הורגש. כאילו, ישר ידעתי שידביקו את הטייטל הזה של המלכת יופי שחושבת שהיא שרה, אבל יצא בסוף מגניב. I feel like the world has been הרגשת על הבמה. וואי, הלב שלי, מה זה התרגשתי. היה מדהים, כן. וגם הקהל שם היה כזה פרגן, אחר כפיים, זה היה כזה יום, זה כיף, שר עוד פעם. לאיזה כזה מוזיקה של איזה שופט את הכי מתחברת? עברי לידן. אני מאוד אוהבת את הכתיבה שלו, אני מאוד אוהבת איך שהוא מגיש את השיר, אני מאמינה לכל שיר שהוא שר, אני נשאבת כאילו. תראי, את לא גימיק. אוקיי? הוא מאוד קשה כזה, הוא די קשוח. מעצב הקול שלך, אפשר אולי לעשות עם זה משהו? אני זוכרת שעמדתי לבמה וכזה רק ירדה לי הרגל, אמרתי רק שהוא יסיים. את לא זמרת ענקית וצריך נורא נורא לכוון את זה, אבל מעניין אותי. תודה רבה. עם כל הכבוד לעברי, תפקיד המנטור של שני כבר תפוס על ידי קרוב משפחה עם שם מוכר, שאיתו היא כבר עובדת על האלבום הראשון שלה. אתם נמצאים באולפן של שחר, אבן צור, שהוא גם, שהוא מלהקת מוניקה סקס. האיש הכי מוכשר בעולם. אנחנו משפחה, אנחנו בני דודים. וכאן אני נמצאת כל שבוע. אנחנו נפגשים כאן באולפן. מביאה את החומרים שלי, כל הרעיונות שלי, אני יכולה להתקשר לשחר בשתיים בלילה. תקשיב, יש לי רעיון, עכשיו, עכשיו חייבים לעשות. יאללה, בואי. נפגשים כאן תמיד, עובדים לחומרים חדשים שלי, שלו. אוספים חומרים לאלבום ראשון. נכון שתגלי לי מה השם שלו? נשבע. בלעדיות. אז אלבום ראשון כבר בדרך, הופעה בטלוויזיה כבר יש, תואר מרשים ברור, ואם כל זה לא מספיק, אז הבחורה שלפניכם היא גם אשת עסקים רצינית. יש לי המון עיסוקים אחרים בחיים שאני עושה. אני עובדת בחברת תיירות סקי, גולשת סנובורד כבר כמה שנים, לכאורה. לאירופה, במלא אתרי סקי מגניבים. סקי זה באמת דבר מגניב, אבל מה זה שווה בלי איזה בחור ברקע? השמועות מספרות שהחבר הנוכחי של שני הוא הדוגמן עומר דרור, למרות שהיא כמובן תחיש בתוקף. ביחד? לא, גם לא היינו ביחד, זה מה זה היה שמועות? אני כבר אומר ידידים טובים. סך הכל אנחנו נגלוש בחרמון ביחד, עושים כיף, נהנים. אתה יודע איך זה. אני אגיד את זה מפנה, אני ועומר דרור לא ביחד. אני ועומר דרור לא ביחד, זה בסדר.